הבנו שבצויות עין יש מה שאני תובע את עצמי בתוך החפץ, מה שהחפץ תובע את עצמו בדרך שאור חוזר בתוך העין שלי. והסברנו לפי זה מחלוקת בין רבינו חננאל לים של שלמה, האם צריך ידיעה גמורה, שאני יודע את זה 100%, שזה נקרא תביעת עין, או שמספיק גם ידיעה שאינה גמורה. הסברנו, קצת בעריכות, זה תראו את השיעורים הקודמים, שאם הפירוש של תביעת העין, זה שאני תובע את העין שלי בתוך החפץ, שזה אור ישר, כשאני מקרין משהו, כמו שכתוב החסידות, שלהסתכל זה בהקרין, שאני מקרין את עצמי לתוך החפץ, כאילו הראש, המציאות שלי זה נמצא בחפץ. אז אני יודע אותו בידיעה גמורה. אבל אם אני רק מקבל רושם מהחפץ, והחפץ נטבע במוח שלי, דרך העין שלי, זאת אומרת, העין שלי זה שער, שער למוח, אז יש ידיעה, וזה נקרא ידיעה שאינה גמורה. זה דת הים של שלמה. דת רבינו חננאל זה שהתביעת עין זה הקרנה ממני לתוך החפץ. וזה היה שיעור קודם, משהו חשוב מאוד. אחר כך היה שיעור, הפסוק שקראנו בשמחת תורה, בטח בדד אין יעקב, שצריך לראות רק את הברכה והטוב והחיים, ראשי תיבות בטח, וברכה טוב חיים שווה אין יעקב, שהעין תסתכל רק ותבחר רק בברכה ולא בטלה, רק בטוב ולא ברע, רק בחיים ולא במוות. בטח בדד, רק הבטח בדד לבד, שאין יעקב תהיה תקוע וקבוע וטבוע בתוך שלושה ילדים. איזה סוג תביעת עין זה? אם יש לפניי, ראי אנוכי נותן לבטיכם היום ברכה וקלה. ראי נתרתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת מוות הרע. ובחרת ובחיים. איזה סוג תביעת עין זה? זה לא הזמנו. זה הסוג של רבינו חננאל. זה תביעת עין שהעין שלי יוצא לתוך המציאות ובוחר במציאות ומבדיל בין המציאות. אם זה רק על פי טבע, מה שמתקבל לתוך העין שלי, אז אני מקבל ערבוביה. אני לא יכול להבחין בין זה לזה. אם אני רואה עכשיו כמו אצל יהודי, שיש דברים טובים אצל יהודי, יש דברים רעים, אני רואה את הכל. אז זה לא רבי לוי איזו ברדיצ'ו, שהוא רק רואה את הטוב. כאילו פשוט מאוד. מה זה הכוח רק לראות את הטוב? שבך, ולא את הרע שבך. זה תפיעת עין זכרי של אור ישר, שהתפיעה יוצאת ממני ותובע את עצמי בבחירה בתוך משהו פרט שבו אני בוחר בזולת. וחוץ מזה אני לא רואה. זה כוח אדיר שלי לעשות בירור, זה נקרא כולם בחוכמה יתברירו. זה בירור שאני עושה מכוח הראייה, העין הטובה, שדן את כולם לקו זכות. ואני רואה רק את הברכה ולא את הכללה, רק את החיים ולא את המוות, רק את הטוב ולא את הרע. וככה צריך להיות התביעת, זה הבטח בדד עין יעקב, מה שמשה רבינו מסיים את התורה עם הפסוק הזה. לכן הסיום ממש, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, מה זה עשה? תיקן, איך הוא תיקן את העיניים? שכולם הוא תיקן את העיניים, שהעיניים יהיו חזקות להקרין, זה עם קדושה, להקרין ולהתבוע את עצמם בדיוק בתוך האמת, בתוך הבטח בדד עין יעקב. מה שהעין צריך לראות, שזה הברכה והטוב והחיים. זה שוב, זה תוספת מאוד מאוד חשובה. עכשיו, ככה הוא לימד, ככה הוא מעלה אותה. והדבר הזה זה מאוד מזכיר לנו, ייתכן אפילו, אפשר לומר, בדרך ישר, רבי נחמן מאוד העריך את הברדיצ'בר,
כידוע יש תורה שלמה בליקוטי מוהר"ן שזה הספד על הברדיצ'ב, בחלק ב' של ליקוטי מוהר"ן. ומתוך ההערצה העצומה, אז ודאי יש עוד תורות ווורטים של רב נחמן שזה בהשראת הקדושת לוי, ואפשר לומר בהחלט שאחד מהם זה אולי התורה הכי מפורסמת והוורט הכי מפורסם של רב נחמן על הפסוק ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו, שצריך לחפש את העוד מעט ששם אתה רואה מישהו רשע. ככה הנפש הבעמי תופסת אותו. וצריך לחפש אצלו את העוד מעט, את הנקודה ששם הוא לא רשע. לכל יהודי יש לו נקודה של לא רשע, שיש לו איזה נקודת ועוד מעט. מתוך העין טובה שלו, שהעין טובה זה ביטוי של אהבת ישראל בכלל, יש לו תביעת עין, התביעת עין של רבינו חננאל, שזו ידיעה ברורה, עין שחודרת, שמקרינה וחודרת ובוחרת, בוחרת את העוד מעט ששם הוא לא, שהוא לא רשע, אז הוא מתבונן על מקומו, ופתאום הוא איננו שם בגלל שהוא כבר עלה משם. איך זה עובד? איך זה בדיוק עובד הדבר הזה? יש תופעה ידועה שאם אני מסתכל עליך חזק מאוד מצד האחור, פתאום אתה מרגיש את זה ואתה פונה אליו. זה הסימן המובהק שמביאים ראיה שיש כוח של הקרנה, איזו אנרגיה שיוצאת מעיניים. לפעמים שתי הבחינות האלה, שמה שנכנס לתוך העיניים, שזה ידיעה שאינה גמורה, למה שיוצא ומקרין מהעיניים, זה בחינת זכר, זה בחינת הקיבה, זה גם ההבדל בין ראייה לבין הבטה. סתם לראות זה לקבל לתוך העיניים. אבל להביט זו פעולה חזקה. להביט זה לפעול משהו על המציאות בראייה. זה קשור לבעביטה. המשה רבנו כתוב, הוא תמונת השם אביט. איך אדמו"ר הזקן פירש את זה? הוא תמונת השם אביט, יביט, שהוא מביט על המציאות כמו שהשם, הוא רואה את המציאות מתוך העיניים של השם. איך השם רואה את המציאות, זה לא כתוב. מה ההבדל בין איך שהשם רואה את המציאות ואיך שאנחנו רואים את המציאות? זה בדיוק ההבדל, שסתם בן אדם שהוא חי בטבע, אז הוא מקבל מה שהוא רואה. הוא רק מקבל את הראש של המציאות. הוא רואה את המציאות, אבל לא מביט. אבל השם, ההסתכלות של השם זה כולה הבטה. זה כמו שאמר שההשכחה זה פעולה. שהשם משקיע. עכשיו, לא רק שהוא מביט כמו שהשם מביט, אלא שזה ראייה פועלת, עוד יותר מזה, הוא תמונת השם יביט, הוא מקרין את תמונת השם על המציאות. עוד מימד, עוד פנים לתורה. הוא משקף, משקיף על המציאות, כלומר שאחד שיש לו משקפת, הוא לוקח את תמונת השם, שהכל זה השם, והוא שם את זה, תמונת השם, על המציאות. שהוא ממשיך את הגילוי של תמונת השם יביט על המציאות. אז יש משהו, רואה את המציאות כמו שהשם רואה, הכוונה שהוא פועל על המציאות בראייה שלו, ויש משהו שהוא שם את התמונה של השם על המציאות. זה כמו פור ובו. מה זה המצווה פור ובו? המצווה הראשונה שעשו של פרשת שבוע. זה להרבות את הדמות שעוד השם קטן מסתובב בעולם. הוא שם את תמונת השם,
הצלמנו קדמותנו, הוא מוליד אותו לתוך המציאות. תמונת השם יביט.